קצת אמרה לי, תחשבי על זה. אמרתי, בסדר, רגע, יש לי זמן, אני בת 27, אבל זה היה שם. הגעתי לגיל 29, אז כבר אמרתי, טוב, רגע, אני שנייה 130, והתחלתי לבדוק ולחקור, ואז הבנתי שבעצם מותר לעשות רק מגיל 30, ובאמת ממש שבוע, שבועיים אחרי מולדת 30, התחלתי כזה מאוד לחקור ולבדוק, ועמדתי בזה. בסוף עשיתי את זה. אני בת 33, גם אם וכאשר בעזרת השם אתחתן, כנראה אני אביא את הילד הראשון שלי סביב גיל 35, 36. בגילאים כמה שיותר מאוחרים זה כבר מתחיל להיות בעיה, וחששתי שאם אני לא אעשה את התהליך בזמן, לא יהיו לי ילדים. ממש לא קשור בעיניי. אפשר להיות שני הורים מילד שנוצר מביצית מוקפאת. זאת הכוונה שלי, להקים משפחה עם בן הזוג, מהביציות שלי. בעזרת השם יהיו להם שניים, אבל אפשר גם אחד. זה לא, אין, זה כאילו, זה לא שחור לבן. יהיו להם שני הורים. אני לעולם לא פקפקתי בנושא. אני חושבת שילד צריך שני הורים. זאת הסיבה בעצם שהקפאתי ביציות, ופשוט לא הלכתי ולא עשיתי ילד לבד. גם בעולם שאני באה ממנו ילדים צריכים שני הורים. בעזרת השם אני מקווה שזה מה שיקרה גם לי, ואם לא, אז תהיה להם אמא אחת נהדרת שתעשה מה שהיא יכולה. ילדים צריכים שני הורים, ואני עשיתי את זה בידיעה ובאמונה ובטוב הזה שתהיה לי זוגיות ויהיה סבבה, ואנחנו לא נהיה בלחץ להביא את הילדים האלה. אבל גם אם הייתי מביאה ילד לבד, זה היה עדיף, וששלב ילד עם מישהו שלא טוב ולטוב בחיים. לא, בעיניי ילדים לא חייבים שני הורים. יכול להיות הורה אחד שממלא את כל עולמם, וזה די ויותר. דווקא הדור של ההורים שלנו הוא זה שהכי תומך בזה. כי הדור של ההורים זה דור שמאוד רוצה כבר לראות את הבנות מסודרות, מקימות משפחה והכל. ואם מישהי מנסה למקסם את הסיכויים ולהגדיל את הסיכוי שזה יקרה, אז בטח שההורים תומכים בזה. זה דור שיותר קשה לו לקבל שהעולם השתנה. מה, היא צריכה לעשות הקפאת ביציות כי היא עוד לא מצאה בן זוג. בסופו של דבר זה לא מתוך איזושהי התנגדות לתהליך, אלא באמת פתיחות ואולי גם קצת מודעות. אז אני חושבת שזה מאוד מאוד מתחלק, ואני חושבת שכאילו יש אנשים שבאמת כמו אמא שלי אולי כשהם קצת יותר מתקדמים, ויש עדיין אנשים שהם טיפה מאחור ולמה צריכה את זה, וכאילו העולם מתקדם, אז צריך להתקדם ביחד איתו, אפשר להישאר תקועים. אני חושבת שרואים את זה נפלא, את הקדמה. לפחות ככה במשפחה שלי ראו את זה. אני חושבת שיש הבדל בין אמהות לאבות. נשים מעודדות לזה ויעודדו לזה עוד. אני חושבת שאבות עדיין שייכים לדור אחר. אני חושבת שאם ההורים שלה היו בחיים, הם היו בהלם, כי הם גם הורים סובייטים. גם אמא שלך הייתה סבבה עם זה, נראה לי, שסיפרת. אמא שלי יודעת? כן, היא סבבה עם זה. זה משנה מה ההורים חושבים, זה משנה מה אתה חושב. כמו שכל דבר בחיים שלי, הוא לא מפתיע אותי ביום בהיר אחד. רוב הדברים שקורים לי זה דברים שאני תכננתי אותם, שאני השקעתי בשביל שהם יקרו. זה לא דברים שהם באו לי מן המוכן. ככה גם הנושא של ילדים בעיניי, זה דבר שאני מתכננת אותו, שאני פועלת עבורו, שאני משקיעה למענו. אז כן, אני אקצור את הפירות גם בסופו של דבר. יכול להיות שזה יקרה מעצמו, אבל אני לא רוצה לקחת הימור. אני רוצה להבטיח שזה יקרה. זה יקרה מעצמו, אני בטוחה שזה יקרה מעצמו, אבל זה התעודת ביטוח שלי. זה יקרה מעצמו. הבן זוג, הילדים, מה לעשות? יש דבר כזה שקוראים לו גיל ביולוגי. יש גיל שכבר אי אפשר. לא רוצה להגיע לשם. אומרת בעזרת השם, אולי זה יקרה מעצמו, ואולי אני אעזור בדרך כזו או אחרת. ויכול להיות שזה יקרה מעצמו, ויכול להיות שזה גם יקרה עם הבן אדם הכי מושלם בעולם, ויכול להיות שיהיה לכם אולי 70,000 בעיות פוריות אחר כך, אז למה לא להיות on the safe side? זה לא קרה עד היום מעצמו. אני החלטתי שאני פשוט לא יושבת ומחכה, שאני רוצה לעשות עם זה משהו, ואני רוצה להרגיש בטוחה שתהיה לי את האפשרות לעתיד לעשות ילדים משלי. קיבלתי רק תגובות חיוביות. לא שמעתי
תגובות שליליות יותר מדי, אולי הרגשתי קצת מאנשים, כאילו אולי מהסביבה של העבודה כזה, שאולי קצת מרימים עליי גבה, אולי בגלל ששיתפתי את התהליך באינסטגרם, אז אולי היו תגובות על זה ששיתפתי, לא על התהליך עצמו, אלא על זה שזה כל כך פרטי ואישי ושלי, אז כאילו מה את עכשיו מראה את זה לכל העולם? בעיקר תגובות של חיזוק ועוצמה. לא, האמת שכל האנשים שסיפרתי להם היו מאוד תומכים בתהליך, והיו מאוד בעד, ובאמת תמכו בי. כל מי ששמע או שמעה על זה, אמרו לי שזה פשוט דבר מעולה, ואיזה כיף שיש את האפשרות הזאת היום, וגם איזה כיף שעשיתי את זה ושאני כבר אחרי. היו לי חברות שהיו בטוחות שאני חותמת לעצמי גזר דין רווקות. כזה, מה, את צריכה את זה, את צעירה, את יפה, את תמצאי מישהו בטוח. ואמרתי להם, אין שום קשר בין צעירה יפה ואני אמצא מישהו, לבין לעשות ילדים. ויותר נכון בעיניי להביא ילד בזמן הנכון, שיהיה הכי נכון לי ביותר בעתיד, ולא מתוך פזיזות. אגואיסטי למי? זה החיים שלי. יש לא מעט נשים שהביאו ילדים ולא מתאים להם בכלל כרגע שיהיה להם ילד בחיים. אז מה, זה העיקר שיהיו ילדים? לא. זאת לא המטרה. נכון, כאילו, לא, זה בכלל לא אגואיסטי, זה ההפך, זה להיות ההורה החכם, ואולי אני אביא ילדים בגיל 30, שאני לא במצב, אין לי כסף, או עם בן אדם שאני לא כל כך אוהבת, העיקר להביא ילד. לא, זה דווקא ממש להיות הורה בוגר וחכם. אין דבר כזה אגואיסטי בדברים האלה. כל אישה בסופו של דבר עושה את הדבר שהכי נכון לה. ואם היא עושה את הטוב ביותר עבורה, אז זה גם יהיה טוב ביותר עבור הילדים שלה. זה לא נכון להביא ילד רק כי צריך, או כי בזמן שהוא לא נכון לי. לא אגואיסטי. דווקא, בעיקר היום, בדור של היום, נראה לי שלהביא ילדים כשאני מאוד מיושבת בדעתי ובחיים שלי, והכל מאוד ברור ומסודר, זה יותר טוב להם. אני לא חושבת שזה אגואיסטי לדחות את ההורות, להפך. אני חושבת שלפחות בשבילי, ככל שאני בוגרת יותר עם השנים, אני הרבה יותר בשלה. אז אני חושבת שזה דווקא בדיוק ההפך. תמיד ששואלים אותי כל מיני שאלות כאלה, אני ישר אומרת לאנשים, אל תיכנסו לי לעניינים. אני את הביציות שלי כבר הקפאתי. עצם זה שהלכתי ועשיתי את ההליך הזה, זה רק מראה שאני לא מזניחה, שאני בשליטה, אני יודעת מה קורה איתי, ואין צורך שתתערבו אתם. אני רוצה קודם זוגיות, ואחר כך הילדים. בגלל זה עשיתי את ההקפאת ביציות בין היתר. אני לא כזה מתרגש מזה. זה יעבור מתי שיעבור, ואני לא חייבת לאף אחד פה דין וחשבון. אני שומעת את השאלות האלה כל כך הרבה שנים, נו, מה, אין לך ילדים? נו, מה עם ילדים? אז אני מתמודדת עם זה בחיוך ובהכלה, ואני יודעת שהרגע של זה יגיע.